שלום וברכה לכולם, פרשת דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה. אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. כולנו יודעים שבעבודת השם יש עליות ומורדות, אם אשק שמיים שמעת וציע שאולי נקע. כאשר אנחנו מתמודדים אנחנו מתקדמים, כאשר אנחנו מרפים אנחנו נסוגים לאחור. אלה הדברים אשר דיבר. אשר אותיות אושר, שמחה, דבקות בבורא, ואני קרבת אלוקים לי טוב. כאשר אדם בעצבות, בחשיכה, קשה מאוד לעבוד את הקדוש ברוך הוא, קשה מאוד להתקדם בחיים. ברגע שאדם מגיע לנקודת האושר, כל ענייניו מבורכים ומוצלחים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. להיות מחובר לכלל ישראל, להיות בערבות הדדית, אכפת לי מכל יהודי. כדי לזכות לבחינה הזאת צריך להיות אכפתי, שאני ארגיש כל אחד ואחד מעם ישראל, שיהיה אכפת לי מה הזולת מרגיש בליבו. ברגע שאני נושא בעול עם חברי, ברגע שאני מסייע בכל עניין, הן בגשמין ברוחני, חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב. החז"ל אומרים, גדול המלבין שיניים לחברו יותר ממשקה וחלב. ממילא אלה הדברים, הדיבורים שלי עשו רושם. מתי? אשר דיבר משה. משה, והאיש משה ענה מאוד, ענווה. כאשר יש ענווה, כל השערים נפתחים, הדברים נשמעים, יש מציאת חן וכן הלאה. אל כל ישראל, הדברים מושפעים לכל ההוויה כולה. במדבר, במדבר, די זהב, פחות גשמיות, די לזהב. כל ענייניו של האדם תלויים במחשבה של האדם. במדבר, בערבה מול סוף, בין פרן ובין תופל, לעשות מהעיקר עיקר, מהטפל טפל. וממילא כך, במדבר, בערבה מול סוף, ולבן, כולו הפך לבן טהור. שנזכה למעשים נכונים וישרים, שנזכה להידבק בחיי העולמים, שנזכה ליראת שמיים אמיתית מתוך כך. אלה הדברים אשר דיבר משה, הדברים כנסו לליבות כל השומעים, אמן כן יהי רצון.